חזרנו חברים, מצטרף אלינו פרופסור עומר מואב, שלום. שלום, שלום. הבן תחומי הרצליה ואוניברסיטת ווריק, נכון? דייקתי? אוניברסיטת ווריק, כן, יפה. והבן תחומי הרצליה, כן, פרופסור כן. מואב, תסביר לנו מה המשמעות שחברת S&P משאירה את דירוג האשראי על כנו. אני חושב שזה כמעט חסר משמעות למען האמת, כי בואי נראה ככה, מה שמעניין אותנו מאוד זה המצב של הכלכלה הישראלית. אוקיי. עכשיו, לחשוב שאם דירוג האשראי היה יורד, זה היה איכשהו רומז להתנהלות לא נכונה, זה משולל יסוד, כי בסך הכל נכנסנו פה, אנחנו וכל העולם, למשבר בריאותי ומשבר כלכלי חמור, שבוודאי משפיע לרעה על ההסתברות שממשלת ישראל או ממשלות אחרות יעמדו בהתחייבויות שלהם. כן. מצד שני, גם הגאווה של שר האוצר בוודאי וראש הממשלה, היא גם אין לה מקום. אז השאלה באמת המעניינת היא למה דירוג האשראי לא ירד, ובאמת שזה נראה לי מאוד מוזר. אני לא מצליחה להבין. כולם הזהירו אותנו מפני ירידת דירוג האשראי, אתה אומר, זה בכלל לא רלוונטי. סליחה, אני לא... כולם הזהירו אותנו מפני ירידת דירוג האשראי. כולם. שמעתי בכירים במשרד האוצר וגם פוליטיקאים, אתה אומר לי, זה בכלל לא רלוונטי. לא, אני לא אומר שזה לא רלוונטי בכלל, בוודאי שיש לדירוג האשראי משמעויות לגבי היכולת של גיוס ההון של הממשלה, אני רק טוען שמתוך זה כן רלוונטי, אבל אם אנחנו מנסים להבין משהו על המצב של כלכלת ישראל, ובעיקר על ניהול הכלכלה על ידי שר האוצר וראש הממשלה, אז זה כמעט לא רלוונטי. אז בוא נתחיל, אוקיי. אני רוצה להתחיל מההתחלה. האם העניין שדירוג האשראי נשאר על כנו מיטיב עם אזרחי מדינת ישראל? תראי, השאלה, מה שחשוב לאזרחי מדינת ישראל, זה מה ממשלת ישראל עושה בראש ובראשונה. לא, לא, פרופסור מואב, אני קצת מאבדת אותך. אני מאבדת אותך. אני מאבדת אותך. האם אזרחי מדינת ישראל, העניין שדירוג האשראי נשאר על כנו, האם זה מיטיב עם אזרחי מדינת ישראל? אז מה שאני אומר, זה שכל עוד זה משפיע בצורה טובה על הריבית, כלומר, מקטין את הריבית שממשלת ישראל לוקחת אשראי, אז זה כמובן משפיע לטובה לאזרחי מדינת ישראל. השאלה, מה ההשלכות? יכול להיות שפה דווקא, תראי, מאחר ונתניהו וקץ מנהלים את הכלכלה בחוסר אחריות מוחלט, וכדאי לשים את הדברים על השולחן, הסטנדרט אנד פורבס אמרו במפורש, שאנחנו מקבלים ציון גבוה יחסית, ולא מורידים את דירוג האשראי, בגלל בנק ישראל ובגלל ההיתנות של הכלכלה הישראלית. אוקיי, וזה לא מעיד על התנהלות של ראש הממשלה במשרד האוצר. ראש הממשלה וניהול הכלכלה. רגע. אם הם אומרים, שנייה, אם הם טוענים שהכלכלה איתנה, שבנק ישראל, אז זה לא קשור לנתניהו ולשר האוצר? תראי, אדרבה, זה בדיוק, את רואה בדיוק איך הם מחלקים ציונים. איפה הבעיות של הכלכלה הישראלית? הבעיות של הכלכלה הישראלית שבאופן חסר אחריות ובלי שום הצדקה כלכלית אין תקציב, כן. זה הפקרות מוחלטת, כבר יש לנו ממשלה חצי שנה, ממשלת חירום, כן. לכבוד המשבר הכלכלי. אבל מי שמשאיר את דירוג האשראי, עובדה שמתעלם, תראה, זה טיעון פוליטי שאני שומעת כל יום בתקשורת, ועובדה שמי שמחליט על דירוג האשראי מתעלם מהטיעון הזה, ומשאיר את דירוג האשראי, אז איך זה פתאום קשור? איך זה מעיד על הכלכלה שמנהיג נתניהו ושר האוצר? אז אני אומר שוב, יש לכלכלה הישראלית איתנות שנובעת בעיקר ממגזר פרטי חזק. כן, וזה לא קשור לראש הממשלה. וזה לא קשור לראש הממשלה. זה לא קשור לראש הממשלה. הדירוג נשאר על כנו למרות ההתנהלות חסרת האחריות של נתניהו וקץ. רגע, כרגע אמרת שהמשרד הפרטי איתן, אז זה לא קשור. רגע, אם המגזר... זה משהו קדוש. שנייה, פרופסור מאב, אם המגזר הפרטי איתן, זה לא קשור לראש הממשלה? הורדת רגולציה, פתיחת השוק, עידוד תחרות, זה לא קשור לראש הממשלה נתניהו ולשר האוצר? לא, אבל תראי, אני מבין, אמרתי מראש שבערוץ 20 לא ייתנו לי לדבר כל עוד יש ביקורת על ראש הממשלה. ייתנו לך לדבר. זה לא ביקורת על ראש הממשלה, אתה אומר דבר
דבר אחד וסותר את עצמו. לא, אנחנו לא דוברות, לא, לא, פרופסור מואב, אתה אומר דבר אחד וסותר את עצמך, ולכן אני שואלת שאלות, גם אם לפעמים לא שואלים אותם בערוצים אחרים, כאן שואלים אותם. אנחנו לא דוברות של אף אחד, יש כאן ביקורת קשה נגד ראש הממשלה, נגד שר האוצר, בדברים מסוימים, אבל בדברים שאתה אומר, לצערי, אתה ככה להערכתי, סותר את עצמך, אבל בבקשה תשיב. אני מנסה להשלים, קצת קשה עם התקשורת מרחוק, ואת קוטעת אותי כל הזמן, בעיקר ברגע שאני רומז שמשהו אצל נתניהו לא בסדר. קדימה, אדוני, בבקשה. אבל תראי, יש עובדות. קודם כל, הדוח עצמו של חברת דירוג האשראי, הוא ברור, אין שם שום מחמאה לנתניהו. אין, יש ביקורת על הניהול של הממשלה של התקציב. זה לא מפתיע, את מעלה בדעתך? שאין פה הפקירות כלכלית שאנחנו ניכנס ל-2021 בלי תקציב, רק משיקולים פוליטיים? אתה שואל אותי, אני חושב... זה לא רק תקציב, זה גם חוק הסדרים, זה תוכנית כלכלית. אם אתה שואל אותי, אז אני טוענת שראש הממשלה, עם כל מה שקורה, קודם כל הגענו לקורונה במצב כלכלי מעולה, ואני חושבת ששמעתי גם אנשי שמאל בפוליטיקה אומרים את זה, וההתנהלות שלו היום, כן, התנהלות נכונה, ולכן חברת דירוג האשראי השאירה את הדירוג האשראי. זה... את אומרת, אני מבין שזו דעתך, אני מבין, זה לא מפתיע אותי, אבל הדברים שאת אומרת הם חסרי כל שחר. האם פרופסור... חסרי כל שחר. כן, האם פרופסור מואב... קודם כל, לא נכנסנו למשבר הזה במצב טוב. בואי, תרשי לי לתת לך עובדות. בבקשה, בבקשה. בואי נדבוק בעובדות. זה נכון שראש הממשלה נתניהו כבר תקופה ארוכה מתגאה בשיעורי הצמיחה החריגים לטובה של כלכלת ישראל. כן. אבל הטענה הזאת שלו אינה אמת. העובדות הן שהכלכלה הישראלית, התוצר לנפש, זה המדד החשוב, כן. לא צומח מהר יותר בעשור האחרון, במיוחד בחמש השנים האחרונות שכך לא נהיה שר אוצר. איך התל"ג לעומת אירופה במדינת ישראל? במדינות ה-OECD, אנחנו לא סוגרים את הפער. איך התל"ג לעומת אירופה? עובדה נוספת, כן. מצוין. עובדה נוספת, נכנסנו למיתון הזה עם גירעון מבני עמוק. תשאלי את עצמך, כן. איך זה יכול להיות שאנחנו צפויים להיות עם גירעון יותר גדול מרוב מדינות ה-OECD, כי מראש... הגענו, התקציב נועל בחוסר אחריות עוד לפני זה המשפט. מדהים, כי הנתונים שאני מכירה הם שונים לחלוטין. עכשיו אני שואלת אותך שוב, פרופסור מואב, איך יכול להיות שהחברה שמחליטה על דירוג האשראי בישראל, מלכתחילה, בתקופת כחלון אגב, זה עלה, ועד עכשיו זה נשאר. איך זה יכול להיות? מה, כולם מטומטמים ורק השמאל בישראל צודק, או רק כלכלנים מסוימים צודקים? תסביר לי, אולי אני לא הבנתי. אז אני, מה שאני מנסה להגיד לך, כן. זה שאין שום ספק, אני מקווה שתסכים איתי, שהמצב הכלכלי היום הוא פחות טוב ממה שהיה המצב הכלכלי לפני המשבר. זאת עובדה, זה לא לרעתו של נתניהו או של קץ או של כחלון. כן. יש משבר, נכון. מה לעשות? נכון. ובכל זאת, למרות המשבר הזה, לא הרידו את דירוג האשראי. מדהים, לא? פנטסטי, לא? יכול להיות שחברות דירוג האשראי מסתכלות באופן יחסי, על כן. מדינות אחרות, תני לי רגע להשיב, כן. וייתכן גם שהם גם סתם לא רציניים, כי בואי נזכר ב-2008, אז עכשיו הם לא רציניים, שהם לא רציניים. דירוג אשראי, כולל AAA, לחברות שאחרי יומיים פשטו את הרגל. אז עכשיו הם לא רציניים, הבנתי. אז על מי להסתמך? זה יותר רצינית. טוב. כדאי, גם בערוץ 20, כן. לדתח את הכלכלה הישראלית בעיניים מפורדות. כוחות, ברור. ולא להגיד, לא ברור. להתעלם מכל המחדלים, אבל בסדר, ברור. אם אתם רוצים להיות דוברות של נתניהו, זה בסדר. Hey, גם אם תמשיך להגיד 30,000 פעם שאנחנו דוברות של נתניהו, אני אמשיך לומר לך שאני לא מדבררת אף אחד, וגם אם לא רגילים להתראיין בכלי תקשורת שנותנים במה לכל הצדדים, אני מבינה את זה. אבל אני רוצה ככה לשאול אותך שאלה לסיום. אתה מעריך שהסכמי השלום עם האמירויות והנורמליזציה עם בחרן וסודן, הם ייטיבו מדינת ישראל עם הכלכלה של מדינת ישראל? בוודאי, בוודאי. אני כן. חושב שהסכמי השלום הם מאוד הסכמים מבורכים, שהם מפצים במידה מסוימת על המחדלים האחרים של הממשלה בניהול התקציב. תראי, המדיניות הכלכלית מנוהלת בשליפות. אין תוכנית עבודה מסודרת. כל כמה ימים מכריזים על תוכנית אחרת. אני לא נכנס אפילו למחדלים החמורים בניהול המשבר הבריאותי. כן. אין תקציב. איך
אני לא אגיד תסבירי לי, כי את תסבירי לי, ואני לא רוצה לשמוע את ההסבר, אני מכיר אותו. ברור שאתה לא יודע, ברור שאתה לא רוצה לשמוע. סיפורי מעשיות, זה סיפורי מעשיות שיש יתרון בהימנעות מתקציב. תראי, יותר חמור מזה. ישראל כץ נכנס וברגל גסה הורס את משרד האוצר. כן. יש עובדות, הבכירים במשרד האוצר מתפטרים. כן. משרד האוצר חזק. בוא, אתה יודע מה אם הזכרת אותם? הראשון שיכול מי, שאול מרידור שעצר כספים, מי, שאול מרידור שעצר כספים באותו ראש אגף תקציבים במשרד האוצר ולא שחרר אותם, אני יכולה לדבר איתך בסכומים, על סכומים שהוא תקע במשרד האוצר, למרות ששר האוצר הורה וראש הממשלה הורו לשחרר, זה למשל שאול מרידור, או שאול מרידור, אגב, אם אפשר לדבר גם על הוויזלים, שאחיו ייצג את הוויזלים והוא ישב באגף התקציבים והיועץ המשפטי של משרד האוצר חתם על ניגוד עניינים, זה האנשים שאתה רוצה ככה אתה נושא להם הבד. אני מדבר על משרד האוצר, כן. אני מדבר על כלכלה, אני מדבר על מה שכל זה בדיוק מה שדיברתי. ואת ממשיכה להקריא לי את דף המסרים. אין שום דף מסרים, אדוני, אני לא חושבת שהליכוד בכלל התבטא בעניין של שאול מרידור עד שאנחנו, עד שזה עלה בתקשורת. טוב, פרופסור עומר מואב, היה דיון מעניין, תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה.